הומאופתיה היא שיטת ריפוי בת 200 שנה, שרואה קשר הדוק בין כל חלקי הגוף והנפש. האבחון והטיפול נעשים ברמה מערכתית, ואינם מסתפקים בטיפול בסימפטומים הספציפיים עמם הגיע החולה. הומאופתיה קלאסית מטפלת קודם כל באדם, חשוב לציין את זה. הומאופתיה קלאסית מגיעה מהשם סבל דומה, וזה מרמז על העיקרון הראשון והכי חשוב של ההומאופתיה, שדומה בדומה ירפא. כשמגיע להם מטופל עם אלרגיה, למשל קדחת השחת, שהיא עונתית בדרך כלל באוויר, והוא מספר לי שהוא דומע ושיש לו נזלת שקופה, מה אני אתן לו לפי העיקרון הדומה בדומה ירפא? אני אתן לו בצל. את אותו בצל אני צריך לדלל במים פי עשרות אם לא מאות אלפים, כדי ליצור את המצב שאני אוכל לתת את זה לבן אדם שסובל מאלרגיה וזה ירפא אותו. ברפואה מערבית הטיפול מטפל בסימפטומים. זה אומר שאם יש דלקת בוא ניתן אנטיביוטיקה. הטיפול הזה, משהו שידוע מאוד בקרב ההומאופתים, אבל גם יותר ויותר בקרב הורים, הוא לא טיפול שמביא לריפוי. הוא מטפל בסימפטום, והרבה פעמים אחרי זה המחלה הולכת ומחריפה. אחרי שאני מחליט על אותה תרופה הומאופתית, שאני דרך אגב אנחנו קוראים לה רמדי, מלשון תיקון, אני גם מכניס בטיפול שלי אלמנט של טכניקות של מדיטציה, או טכניקות של טאי צ'י, של צ'י קונג, דברים כאלו. אז טיפול הומאופתי ביחד עם איזושהי טכניקה של הרגעה, הוא מעצים מאוד. הומאופתיה טובה לכל גיל, במיוחד בגילאים של תינוקות וילדים, בגלל שהיא לא מכילה חומרים כימיים, אין שם עניין של תופעות לוואי. המצב ההומאופתי או הבריאות ההומאופתית היא להביא את הילד למצב שהוא לא חולה, כלומר שהוא חזק יותר מבחינה חיסונית ומבחינה נפשית. ואז היכולת שלו להתמודד מול וירוסים וחיידקים פשוט הרבה יותר טובה. אתה בפועל רואה ילדים פחות חולים, וגם אם הם חולים בצורה קלה יותר. אמא מגיעה ואומרת לי, ילדים בגן, יש להם שלשול שבוע, לילד שלי יש שלשול 3 ימים, ועושה טפו כמה פעמים. הרבה אנשים חושבים שטיפול הומאופתי לוקח חודשים ושנים, וזו טעות מאוד מאוד נפוצה. יש ילדים שבצ'יק חל בהם שיפור. התרגלנו לראות ילדים לא בריאים, ולמעשה ילדים זה עם שיכול להיות מאוד מאוד בריא. אני אומר שהרבה פעמים מאוד מאוד חשוב לדעת באיזה רחם הילד גדל. כלומר, יש נשים בהיריון שניגשות ואומרות מתי להתחיל, אני אומר אתמול. כי זה מאוד משנה אם הרחם הוא של אימא מאוד חרדתית, מאוד לחוצה. ברגע שאתה עוזר לאימא להיפטר מהדברים האלה, אז התינוק יצא אחרת לגמרי. כי תינוק, אפילו בין שבועות ספורים, אין לו המון אפיונים מאוד חזקים של עצמו, ואני אומר לאנשים, תתפלו. כל תינוק זה מכלול שלם. יבואו 10 ילדים עם אותה דלקת בגרון, כל אחד יכול לקבל תרופה אחרת לגמרי. התאמה מתוך אלפי תרופות היא בעצם כל העניין. אני הומאופת כבר למעלה מ-18 שנה, ובטיפול באוטיזם אני מטפל בערך 10 שנים. ולפני בערך 12.5 שנה הבן שלי הובחן כאוטיסט קלאסי. זה המצב הכי קשה של אוטיזם. לילד היו המון הפרעות קשות, הפרעות אכילה, הפרעות שינה, הפרעות התנהגות, התרוצצויות, אי שקט. ובתור הומאופת נתתי לו תרופות הומאופתיות וראיתי שזה עובד. הוא יותר נרגע, איכות השינה שלו השתפרה, וכל מיני סימפטומים אוטיסטיים שנלווים אליו התמתנו, והיה הרבה יותר קל איתו. ילד שלא יקבל טיפול הומאופתי, אבל באוטיזם קלאסי, הוא יהיה הרבה יותר באי שקט, עם הרבה יותר התפרצויות, וסביר להניח שבאיזשהו שלב ההורים האלה, כשהילד יגדל, יתחילו לתת לו כמויות גדולות של תרופות פסיכיאטריות וכדורי שינה וכו' וכו', ואז הם נכנסים למצב שהילד מתמכר לכדור כזה או אחר. ברגע שהם יתחילו מגיל צעיר לטפל בתרופות הומאופתיות, הילד יהיה הרבה יותר רגוע, הרבה יותר שקט, ויהיה הרבה יותר קל ונעים ילד, ובעתיד שהוא יגדל, הוא לא יהיה ילד אלים או עם התפרצויות, יש להם המון הכרה עצמית וכו'. כל הדברים ייעלמו, והם לא יצטרכו להגיע למצב שהילד יצטרך תרופות פסיכיאטריות מאוד מאוד קשות. בספקטרום יש מצבים מאוד מאוד קלים ואפשר לצאת מזה. ויש מצבים מאוד קשים, לצערי כמו הבן שלי, שאי אפשר לצאת מזה. אבל אפשר להגיע למקום מאוד מאוד נעים, שקט, שקל להבין אותו. אחד הבעיות באוטיזם זה הפרעת קשב וריכוז. ואם קל לי לטפל בילדים אוטיסטים עם הפרעת קשב וריכוז, אז מן הסתם באים אליי הרבה הורים עם הפרעת קשב וריכוז. הרבה ילדים מגיעים כשההורים ממש לא רוצים לתת לילד ריטלין, אבל המורים או הבית ספר רומזים להם שאם הילד לא יקבל ריטלין, אז הוא לא ימשיך בכיתה. ואז הם באים אליי, ואני מתחיל את הטיפול ההומאופתי, ובמקביל, בשבתות הרבה פעמים ההורים לא נותנים ריטלין, ובחגים. ואז אני אומר להורים, ברגע שאתם תראו שבשבתות, כשאתם לא נותנים את הריטלין,
או בחגים, הילד עדיין רגוע. זאת אומרת שהתרופה ההומאופתית עבדה, תתחילו להוריד מינונים, יום כן, יום לא, וברגע שהם רואים שהילד רגוע, אז הם מפסיקים לגמרי. התרופה ההומאופתית היא לא לכל החיים. התרופה ההומאופתית לוקחים אותה מספר חודשים, ברגע שהפרעת קשב וריכוז נעלמת, היא לא חוזרת. זאת אומרת שלא הייתה לילד שום בעיה במוח, כמו שנוטים לספר להורים. במיוחד עם ילדים. אין טולרנטיות יותר מדי גדולה, לא של ילד ולא של ההורים. השיפור תוך מספר שבועות, תוך מעקב וקשר הדוק, ולא מעט מקרים באמת מדובר על ריפוי יותר מהיר בילדים, בגלל שמאוד מאוד דינמיים, גם בעוצמת חולי וגם בריפוי. ההומאופתיה עוזרת בבעיות שינה, בדיכאונות קלים, חרדות, בתופעות גיל המעבר אצל נשים, לידות, בחילות והקאות בטרימסטר הראשון במיוחד, פריחות עור שונות ומשונות במיוחד אצל ילדים, מעי רגיז, מחלת קרון, עצירויות, שפעת, התקררויות וכן הלאה. אני דוגל בכך שמישהו שמגיע לטיפול הומאופתי, הוא עבר איזושהי סדרה של אבחונים, הוא היה אצל רופא המשפחה, או היה אצל הרופא המומחה, אם יש איזושהי מחלה. בכלל בטיפול הומאופתי כדאי לשלב וכדאי לדבר עם הרופאים, כי זה רק מעצים את הטיפול.